Ay, trilala, ya. לפעמים אנחנו מרגישים הכי חזקים, חלק מדבר גדול ועוצמתי, מלא תודעה שליחות עצומה, מלא רצון לעשות טוב. ולפעמים אנחנו מרגישים הכי חלשים, עייפים, חסרי כוח, ופשוט מרוכזים בעצמנו. לפעמים ככה ולפעמים ככה. מי אנחנו באמת? מי האני האמיתי שלי? מי זה שניאור האמיתי? זה שמרגיש הכי חזק בעולם? או זה שההתמודדות הכי קלה תכריע אותו בקלות? גם וגם. זאת התשובה שמופיעה בפרשת השבוע. אנחנו גם וגם. לא צריך להיבהל. אין לנו פיצול אישיות. פשוט יש בתוכנו גם כזה וגם כזה. גם יעקב כזה, שכולו מלא ברצונות טובים וטהורים, וגם עשיו שמושך אותנו למקומות פחות טובים. בדיוק כמו הבטן של רבקה, שהיא מגלה את שני התאומים הלא זהים בבטנה, כך גם בתוכנו קיימות שתי נפשות מנוגדות שמנהלות מלחמה קשה. פעם התאורה מתבטאת אצלנו, ופעם הפחות טובה. החוכמה היא לא להיבהל. לקחת אוויר ולדאוג שהטובה מביניהם תנצח. שבת שלום.